כל היום, כל היום מצייר רק באדום. הרחובות, העצים, הילדים הרצים, הדרכים החורשות, הקרמים אדומים, אדומים, אדומים. כי אצלו על הנייר העולם נהדר, פה הכל קורש וגועש והכל אדום כאש. ירות אגמים ופילים אדומים, ופניה של רות המורה, שבין כך אדומות הן נורא. האדום הלוהט הוא מספיק לו בהחלט, וצבעים אחרים אחרים הם פשוט מיותרים.